מתחת לעץ החיים, והעולם יחזור להיות שוב מעגל. הוא ראה שיבואו ימים שבהם תאוות בצע וניצול ישלטו על כדור הארץ. התייעץ צמאה מאוד גדולה בלב האנשים לחיבור עם הרוח. תפקידם של הילידים יהיה ללמד ולהזכיר לנו את הקדושה של אמא האדמה. נבואה נוספת מספרת לנו על הנחש הענק השחור, שבמידה ויחצה את אדמותיהם הקדושות של הילידים, זה יהיה סופה של האנושות. לאינקה מדרום אמריקה יש גם להם נבואה, שכשהנשר מהצפון והקונדור מהדרום יעופו ביחד בשמיים, האנושות התעורר. האירועים בסטנדינג רוק התחילו בחודש אפריל עם הנוער, הדור השביעי, כשנודע להם שהוחלט שצינור נפט יעבור דרך אדמותיהם ומתחת לנער המיסורי ריבר. הם ארגנו ריצה לבית הלבן מצפון דקוטה כדי להעיר את המודעות של האנשים על הסכנה. אנשים של סטנדינג רוק תמכו בנוער ובנו מחנה ממש סמוך למחנה העבודה של הצינור נפט על גדות הנהר. במחנה הקימו 7 טיפים, 7 מדורות קדושות, The Seven Fire Consecrated, שנקרא בשפה שלהם עוד שטיסה קוראים. זה התחיל עם כמה עשרות אנשים, מגיני המים הם קוראים לעצמם, הנשק שלהם תפילה ושירה. במהלך חודש אוגוסט הצטרפו למאות שבטים מכל העולם, צפון ודרום אמריקה, אלסקה, קנדה, הוואי, ניו זילנד, צפון אירופה. רגעים מאוד מרגשים של איחוד של שבטים שלא היו בקשר יותר מ-100 שנה. פרשים על סוסים, קנוי דרך הנערות, נכנסו למחנה של אושטי סקווין בתופים וריקודים. והדגלים של כל השבטים החלו למלא את השדרה הראשית של המחנה. במחנה טקסים ותפילות, יום ולילה, כדי לעצור את הנחש השחור. האלדר שמרו בקפידה על אי אלימות ותדר גבוה של תפילה. אנשים מכל העולם הצטרפו. וברשתות החברתיות נוצרה קהילה תומכת שהלכה וגדלה. הרשויות המקומיות של צפון דקוטה מולם הגיעו חמושים והגיבו באלימות חסרת פרופורציה. כמו צבא פרטי שמגן על חברת הנפט, ערוצי העיתונות הממשלה שתקו, למרות הקולות הרבים שקראו להם להפסיק את הזוועות. במשך חודשים התיעודים היחידים מהשטח היו ברשתות החברתיות.
וככל שהזוועות התגברו, הצטרפו יותר אנשים. זכויות אדם בסיסיים, חופש עיתונות, חופש הביטוי, הופרו מול העיניים שלנו ברגל גסה. אנשים בתפילה נגררים מסוואת לוג'ים ומעגלי תפילה למעצר, כדורי גומי, גז מדמיע, תותחי קול ומים קפואים, כלבים, רימונים ומעצרים לא חוקיים, פצועים רבים שקשה היה לפנות אותם בגלל כבישים חסומים על ידי המשטרה. אלפים התקשרו לבית הלבן, מחלקת המשפטים, אמנסטי, האו"ם ועוד, בזמן שמטוסים והליקופטרים מסיירים מעל המחנה יום ולילה בניסיון לשבש את התקשורת הסלולרית כדי שהעולם לא יראה. לפני כמה שבועות החלו להתארגן וטרנים, אנשי צבא לשעבר שהיו בווייטנאם, בעיראק ואפגניסטן, ואמרו, אנחנו נשבענו להגן על אזרחי ארצות הברית. משטרת צפון דקוטה משתמשת באמצעים שלנו אסור היה להפעיל מול האויב. אנחנו מגייסים את עצמנו כדי לבוא ליצור קיר הגנה בין המשטרה למתפללים. בסוף שבוע האחרון, לפני כמה ימים, הגיעו למחנה בין 5,000 ל-10,000 וטרנים. למחנה שכבר הכיל קרוב ל-10,000 אנשים. טקסים של סליחה וריפוי מאוד מרגשים קרו בזמן הסוף שבוע הזה. מתוך חשש למלחמת אזרחים הכריז אובמה ביום ראשון שאינו מאשר את מעבר צינור הנפט מתחת לנהר. שלא יראו את דאפל, דקוטה, פייפליין, עוזבים את השטח, למרות הפור. וחברת הנפט הכריזה שהם ממשיכים לחפור, למרות האיסור של אובמה. הם סומכים על טראמפ שימשיך את הפרויקט שבו ישקע ולחזור בהחלטה של אובמה. ניצחנו מערכה, אבל לא את המלחמה. צריך להישאר לבניים. הדבר החשוב, כמו בנבואה, הילדים, הילידים, התאחדו והתעצמו ומלמדים את האנושות על קדושת האדמה והמים, על כוח התפילה. ובזכותם העולם מתעורר ומבין שהכוח לשינוי בידינו, כדי שלילדינו יהיה עתיד על פלנטת הארץ.